איתנו עכשיו דיוויד עטיה, מתמודד לפרלמנט הצרפתי מטעם איחוד מפלגות הימין. שלום. Bonjour, alors je suis candidat Les Républicains et LR. Candidat Les Républicains avec Eric Ciotti et RN avec Jordan Bardella. אז תסביר לנו בבקשה למה הבחירות היום קריטיות לעתיד של צרפת. Alors, ces élections sont très importantes pour l'avenir de la France. הבחירות האלו חשובות לעתיד צרפת, משום שיש היום סיכון מצד השמאל הקיצוני, לאחר האיחוד של המפלגה הסוציאליסטית עם צרפת המתמרדת של ז'אן לוק מלנשון, עם נשיא צרפת לשעבר פרנסואה הולנד, ואנשים כמו רפאל גרוסמן ואחרים שרוצים להרוס את צרפת, שהם בעלי אידיאולוגיית ווק. הם מפגינים למען הפלסטינים ולמען חמאס בעזה, והם תומכים בחיזוק ופיתוח העזתים ובהתנגדות של חמאס ובמימון הרשות הפלסטינית ביהודה ושומרון. כי מניפסט פור la Palestine qui manifeste en faveur du Hamas à Gaza. ואיך אתה מרגיע את היהודים שחוששים מהעבר של המפלגה שלך וחוששים מפגיעה בחיים היהודיים בצרפת, כמו למשל איסור שחיטה, איסור ברית מילה? Alors aujourd'hui le Rassemblement national, האיחוד הלאומי, ה-RN, החליט להשאיר על כנה את השחיטה, הן לחלל והן לקשר, וזאת לאחר שהעמדנו לרשותם הוכחות שאי ביצוע הימום של הבהמות לא גורם להם לבהלה, וגם הברית מילה לא פוגעת ברך הנימול. אלו מנהגים דתיים שקיימים מאז ומתמיד, ולא פוגעים לא בבהמות ולא בבני האדם. La communauté juive a apporté des réponses aux inquiétudes. ואיך אתם מתכוונים לחזק את הביטחון האישי של הצרפתים בכלל ושל יהודי צרפת בפרט? Alors, c'est très simple. Aujourd'hui, זה פשוט מאוד. כל מי שתוקפים את הקהילה היהודית משתייכים רובם ככולם למה שקוראים בציבור אסלאם או שמאל, אסלאם או ערבים. מה שאנחנו מציעים זה לבטל את זכות הגנת האדמה, זכות המקנה אזרחות למי שנולד בצרפת. אנחנו רוצים לשלוח חזרה את המאגרים הבלתי חוקיים שנמצאים בבתי הסוהר, לשלוח אותם חזרה לארצותיהם, ובעיקר להילחם באסלאמיסטים, באמצעות איסור האידיאולוגיה של האחים המוסלמים שמגיעה ממצרים, ממשפחת רמדאן. למנוע מאנשים כאלה כניסה לצרפת כדי להפסיק לתדלק את האידיאולוגיה, שהיא האידיאולוגיה של חמאס בעזה ומקודמת גם על ידי הרשות הפלסטינית. דיוויד עטיה, תודה רבה. D'accord. Merci à vous et bonsoir.